חיפה כבר 30 פעם במעמד הזה של חצי גמר, זה דבר מאוד מאוד מכובד, אבל אמרנו יש לה רק 5 זכיות, הזכייה האחרונה ב-98 תחת דני באילובסקי. שתי הקבוצות הללו נפגשו באותה שנה ב-98 בחצי הגמר, מכבי חיפה ניצחה את אשדוד. אפולסקי שולח זה שמאלה לוורד, ההתקפה מתפתחת טוב, ודוואטחה שוב לוורד, ועכשיו זה כבר לאט מדי. ומגיע משום הרי לכדור הזה, בועט אותו החוצה. לולסה נותן עכשיו ליאמפולסקי. שוב, יאמפולסקי מנסה בעיטה לשער. זה נכנס! זה נכנס! זה פוגע במישהו בדרך וזה נכנס! פוגע, פוגע. איזה גול מצחיק, אבל זה שער, איך שלא תסתכלו על זה, עם פתיחת הדקה ה-30. הכדור פוגע בשחקן אשדודי ויורד, כי זה כדור שהיה אמור לעבור מעל השער, וזה מה שחשק למרציאנו. איזה קשת, ממש קשת בענן. עומד בחוץ יותר מדי מרציאנו. רביבו מעלה את זה טובות, איזה שער! וזה הוא ביטון שכובש 1-1 לאחר 34 דקות. ואמרת ביטון, אמרת לפני הנגיחה, אמרת ביטון, יואב. הוא גבוה מכולם, יופי של כדור, שער מצוין של מאיר ביטון, הקפאה מצוינת כשלעצמה של דוד רביבו, כדור חד ומצוין. אומן, אומן, אומן. תשמע, זה מצב נייח של אשדוד, זה חצי שער. תראה את הסיבוב של הכדור. תראה איך הוא מוצא אותו, איך הוא מוצא אותו. והנה הילדה היפה של אלישע לוי. רואה לחזרת הכדור במצב טוב. וגם בועט, והכדור נכנס! איזה שער! הללויה! שער מצוין! איזה רגע, איזה בועטה. אתה יודע מה, לא בטוח, בכלל לא התכוון לדבר הזה. מה זה לא התכוון? הוא לא ראה את השער. מה זה לא התכוון? מסתכל, הוא רץ עם הראש למטה, הוא לא רואה את המסגרת, הוא בועט עם הרגל. מה זה יצא לו, מסירה? הפחות חזקה שלו, הוא בועט עם הרגל שמאל, והכדור הולך לו לחיבורים. שער מדהים מבחינת מכבי חיפה. יופי של גול. ימפולסקי, שם במוי הרבה. נראה, נתקדם מהר עכשיו. זה טוב. הכדור הזה מגיע לטוואטחה, טוואטחה, טוואטחה, עוד סיבוב, נתפס והשופט שואל. הוא לא נותן לו את הפנדל. אני צריך לראות את זה. אני צריך לראות את זה, כי אם זה לא פנדל, זה צהוב לטוואטחה. פיצה זה בקטנה לטוואטחה. ורד לא מחזיר לו את הכדור. עכשיו כן, וזהו, טוואטחה בועט לשער. פתרון ברור של מכבי חיפה. לא ספק, הם שולטים במשחק. ראש שולח את זה קדימה. ומה אתה אומר על זה? יואו, זה שאתה אומר? איזה חור. זה צריך להיות גול. זה צריך להיות גול. קולה צריך לגמור את זה. ליאני מציץ בשעון, שם את המשרוקית בפה ושולח את חיפה לגמר.